מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון פתיחת חבילה. קיצר, היום אנחנו נפתח חבילה בפיפא מובייל. מישהו מכיר ומישהו משחק? כל אחד, מישהו לא? כן. תתחיל לשחק. תסתכלו, אוקיי חברים, אני 101 בקבוצה. אני 103. רוישקין, תראה לי איפה מתאים את הזה. רגע חברים, רוישקין אחר עושה את ה... הוא רבס את החבילות שאפשר לפתוח, שיהיה לנו. הנה רוישקין אחר פה יש חבילה, סתכלו, אנחנו חבילה טובה. תלחץ עלה לפתוח. קניתי, אין דרך חזור. הנה, תראו, תראה לטפים. אתה רואים חבילה? פתח. חבילה, תסתכלו. אוקיי, בוא נראה מה יצא. מי זה? שנייה. רגע, זה הגרוע. זה הגרוע. זה הגרוע. חבר'ה, זה הגרוע. אוקיי, איך יש בטח רואה? עכשיו את החבילה הטובה. אני פותח. אוקיי, תזיז. אוקיי. וואו. יוון. אוקיי. כמה הוא? 100. אנחנו יכולים לפתוח עוד אחת. כן. בוא נפתח עוד אחת. בוא נפתח עוד אחת. אתה רואה לבוא? כן, תפתח את זה. אחי, עכשיו יש ממש קצת ימים, יש לך טיפי. זה הגרוע. זה הגרוע, כן אחי. פה לא יצא כלום בו. במקום שאפשר לראות דברים גרועים. חבר'ה, יפתח בחבילה. לא עם אופן, נראה לך. פתחת. בטעות. צרפתי. חלוץ. מי זה? קולומני? מי זה? מה זה? למה תמיד? 100. למה אתה יוצא לנו 100? קיצור, שים את המחצה שלך. תראו. רגע, לא רואים שנייה. טוב, לא משנה. טוב חברים, זה היה הוולוג שלו, מקווה שנהנתם, יאללה ביי!